אז לי קוראים אורן הלמן, אני בן 55, תל אביבי, אני אבא של ליה, ליה היא ילדה עם צרכים מיוחדים, מוגבלות שכלית התפתחותית. אז שבי לעשירי, שמונה וחצי בבוקר, אנחנו מתעוררים באיטליה, באמצע הטיול, שאמור להסתיים ביום ראשון, ואשתי אומרת לי, יש טילים בישראל, יש אזעקות, התחלתי חשבתי שהיא לא בפוקוס, ואז התחלנו להיכנס ולראות, כולל כל הסיפורים. הבנות שלי התעוררו קצת אחרינו, וכמובן שהם נכנסו לרשתות החברתיות, כמו כל הזמן, והבינו מה קורה. כולנו בהלם, וצריך לתווך את זה לילדים ולהסביר להם משהו שגם אנחנו לא יודעים ולא חווים, למעט מה שאנחנו רואים בתקשורת, כשאחת מהן היא גם עם צרכים מיוחדים, שמבינה טוב מאוד מה קורה, אבל קשה ליותר להבין את המציאות. כמו שאנחנו מבינים אותה, כולל כמובן גם הפחדים וכל הדברים האחרים. ואז מיד עולה השאלה, מה עושים מחר? מיום ראשון אנחנו חוזרים, האם אנחנו חוזרים, האם אנחנו מחכים, האם אנחנו נשארים? לא הייתה שאלה בעניין הזה, לפחות מבחינתי, כי היה ברור שאנחנו חוזרים מיד. אבל אחד הדברים שליוו אותנו ביומיים האלה, עד הטיסה ועד הנחיתה בארץ, זה פחד גדול מאוד של הבת שלי, של ליה, ממה יהיה בנסיעה משדה התעופה הביתה. האם יהיו אזעקות, האם יכולים להיות טילים, ואנחנו לא יודעים מה קורה פה, וגם היא לא יודעת מה קורה פה, כי אנחנו באיטליה, אנחנו לא פה, אנחנו לא יודעים את קצב האזעקות, את קצב הנפילות או היירוטים וכל הדברים האחרים, אבל היא זוכרת דבר אחד, שלפני שנתיים הייתה פגיעה ישירה אצלה בחצר. כשהיא הייתה בגינה, זה גם אשתי זוכרת, וזה גם הבת השנייה שלי זוכרת, וזה משהו שקרה בשומר חומות, פגיעה ישירה, מה שבעצם מתדלק. את כל החרדות ואת כל החששות שלהן מהמצב פה בארץ. וזה משהו שמלווה אותנו האמת עד היום. אז אנחנו ביום ראשון עולים על הטיסה, כי ביום שני כבר יש לי מילואים, והם נוחתים פה, הכל עבר בשלום. אבל אני זוכר את הפחד ואת הבת שלי אומרת לי, הבת המיוחדת שלי, אני רועדת מפחד אבא. היא לא משתפת אותי בדרך כלל בפחדים עד כדי כך, אבל ממש הרגשתי עליה את הפחד. והיא עוד באיטליה, והיא עוד במטוס, והיא עוד לא פה בכלל. אבל כל התפיסת מציאות הזו וכל החששות לקראת, מהלא נודע, הסביר לי או עשה לי פרומו לקראת מה שאמור לקרות בחודש, בחודש וחצי, חודשיים כמעט שעברו מאז. הגענו הביתה. וכמובן ארגנו את הממ"ד, כולל סגירת חלונות והכול. והתעוררנו ליום שני בלי בית ספר, בלי בתי ספר, יותר נכון, אבל בלי בית ספר, עם שהות בבית של משפחה שיש בה גם ילדה עם צרכים מיוחדים, עם חרדות ופחדים שאני, שהם, לא, שהם לא דברים שרואים אותם, זאת אומרת, זה לא שהיא לא מחייכת, אבל היא כן... אנחנו מרגישים את זה בהתנהגות, אנחנו מרגישים את זה גם בתופעות אחרות שקורות לה, שאני לא אפרט כאן, אבל אה, בהחלט מרגישים אה, את הצרכים המיוחדים במפגש עם החרדה, עם הפחד, עם חוסר הוודאות, עם חוסר השגרה, עם שגרת המלחמה. אה, זה משהו שהוא דרמטי. לי, הבת שלי, אה, וגם החברות והחברים שלה, בגלל שאני תמיד דואג לייצג אותם בדיוק כמו אותה, כי... אה, אה, ליה, בסופו של דבר, היא הבת שלי והיא לא מוחלשת גם כלכלית. התקשתה מאוד, כל החברים שלה התקשו מאוד. כמו שאמרתי, יש לה חברים, חברות, שחוו הלם, הלם חוו התקפי הלם, חוו חרדה, שהובילו להרבה מעבר לזה, מאשר, זאת אומרת, גם לטיפולים פסיכיאטריים, חוו אובדן של מדריכים, של מורים. אנשים שנרצחו, יש לה חברות שהמדריך שלהם נרצח. ועכשיו תסבירו לילד עם צרכים מיוחדים מה זה מדריך שנרצח. וכשאני שומע ואני רואה את הפוסטים שהם מעלים ואני שומע גם אחר כך שהם יודעים, כמו שהיא אמרה לי, החברה שלה, אני יודעת מה קרה לו. ואני שאלתי אותה מה קרה לו, והיא אמרה לי שהוציאו לו את הראש מהמקום. הדברים האלה שמשפיעים עלינו, בצורה קיצונית, משפיעים עליהם פי חמש, והם לא תמיד יגידו לנו את הדברים האלה. אז זה דבר אחד, ואנחנו צריכים להיות מאוד מאוד רגישים עם הילדים האלה, ולתווך להם את המציאות. איך אפשר לתווך, אני לא יודע, אבל לפחות להבין עם מה הם מתמודדים, כי הם חולמים על זה בלילה, והם מרטיבים בלילה במיטה, והם לא ישנים טוב בלילה, ואז הם עייפים גם ביום. גם החזרה ללימודים, שהייתה בעצם במסגרת של שגרת מלחמה, הייתה מאוד בעייתית, כי היא יצרה אפליה משמעותית מאוד. של החינוך המיוחד בכלל ושל תלמידי חינוך מיוחד שמוחלשים כלכלית בפרט. למה אני מתכוון? Uh, הכללים, לפחות בתל אביב, אני חושב שבכל הארץ היו שבגלל uh, ההסעות uh, שלא חזרו, אז רק הורים שיש להם רכב יכולים להביא את הילדים לבית הספר. עכשיו, מה קורה עם ילדים חינוך מיוחד? מה קורה עם תלמידי החינוך המיוחד שאין להם רכב? הם לא חזרו ללימודים. בדרך כלל למי שאין רכב גם אין כסף. וזה נוצר, וזה יצר מצב שבו התלמידים, שהם עם צרכים מיוחדים ומוחלשים כלכלית, זאת אומרת אותה מוחלשות עם מוגבלות, הופלו לעומת התלמידים והתלמידות שלהורים שלהם יש רכב, שזה דבר חמור מאוד, זה יצר דיפרנציאציה בין התלמידים. זה יצר מצב שבו תלמידי החינוך המיוחד שיש להם כסף, או שיש להם להורים אפשרות, הגיעו לבית הספר, ואחרים לא, הם קינאו בהם. הם הרגישו מופלים כלפיהם, גם הילדים האלה בעצם נדפקו פעמיים בגלל שהם, בגלל שלהורים אין יכולת. וזו רק דוגמה אחת לאיך בעצם תלמידי החינוך המיוחד שהם גם מוחלשים כלכלית, נפגעו בצורה קשה מאוד מתוך חוסר תשומת לב של המדינה כלפיהם.